ברשות רבותיי היקרים, ממש דקות אחדות, בלי נדר, צדיק דלית. הקטע בסוף העמוד, ולא את אמונת השם, וכי הוא מלא כל העולמות בלבד, תתרגל עכשיו תמיד, אלא גם את תכליתך ותכלית כל ישראל שדיברנו אל. והתנאי שהתנה הקדוש ברוך הוא עמנו ואתם לי סגולה, ממלכת כהנים גוי קדוש. כתב הרמב״ם, אדם עושה מצווה אחת, יחשוב כאילו הייתה את כל העולם כולו לזכות. להבדיל, חלילה, אם עכשיו כל כדור הארץ עומד על כף מאזניים. כל כדור הארץ, זה אומר כל בני אדם העיקריים, כל המשפחות, כל העסקים, כל מי שעל היקום. עומדים כולם על כף מאזניים, ואז יש מצב כזה. רואים מאזניים שקולות, מדודות בדיוק. כל הזכויות של כדור הארץ לצד אחד, של כל בני אדם, זה בלי סוף. וכל הזכויות וכל החובות ברמינן מצד שני, הכל שקול. ובא איש פשוט, עשה איזה מעשה אחד טוב, נגיד שם איזה מטבע בצדקה, והייתה את כל העולם כולו לזכות. גרם לכל העולם להינצל, לחיות. מה הוא עשה כאן? לא רק עזר לעצמו, עזר לכל העולם. הוא קשר את כל העולם בחיי החיים, בנצח. זה פרט שאסור לפספס אותו. הוא אומר, בכל תנועה שלנו, לחשוב איך התועלת הכללית, לא רק שלנו, של כל העולם בעבור זה. חלילה, חלילה, גם להפך. אם אדם עומד פתאום את כפו יצרו באיזה עניין, פתאום אדם מחשב, תשמע, זה לא רק חוב שלו, זה חוב של כל העולם, כי הוא מתה את כל העולם חלילה, לחובה חלילה, חס ושלום. פה אדם יקבל כובד ראש גדול. אומרת הגמרא, והאלוהים יביא משפט על כל נעלם. מה זה על כל נעלם? זה אפילו חוץ מהכבוד במחילה. אדם שצורך פיזי, פעמים נתקע איזה רוק, איזה לחץ, איזה משהו ורק בפני מישהו, הוא קצת נגעל, גם זה עתיד ייתן את הדין. הדקויות מאוד גדולות, זה לא נתפס אפילו עד איפה. לכן מה צריך לעשות? אדם לא תמיד שקול ומדוד. כבר הזכרנו בשיעורים בליקוטי מוהר"ן, מה שלמדנו שכל קומה שאדם עולה, יש את היצר הרע של אותה קומה. יש את הניסיונות של אותה קומה. יש את המציאות של ההתמודדות של אותה קומה. ואף פעם זה לא אותו דבר. וזה כן צריך לדעת ויזכור. אף פעם זה לא אותו דבר. גם אדם יעלה 100,000 קומות, בכל קומה יתחדש אותה יצירה של אותה בחינה ואותה קומה בכלים שלו. אז אם אדם זכה לנצח אותו היום, זה לא ערובה למחר. כי היום ב-39 ניצחת, מחר תהיה ב-40, מי יודע אם תנצח. זה זן אחר, זה גוון אחר, זה משהו אחר. ולעולם, כלל מוליך, שהיצר של כל קומה הוא יקדם לקומה עצמה. זה אומר, הניסיון של אותה קומה יהיה תמיד לפני הקומה. כלומר, שתקפו יצרו לאדם בכל תחום, פעם בממון, פעם בכעס, פעם בכבוד, פעם בעניינים בקדושה, פעם במאכלות, פעם בלשון הרע, פעם בדיבור אמת, כל מה שיהיה בעולם, לעולם אחרי שאדם שובר את יצרה, כמו מנצח אותו, אז הוא ייכנס למדרגה. אדם ישלים קומה, איך הוא יודע שהוא ישלים קומה? איך אדם ידע שהוא עלה לקומה כבר מעל, התקדם עוד שלב? שיגיע עוד יצרה. ועוד ניסיון בא אליו, וגם פה הפעם שובר אותו. למשל, למה הדבר דומה? כמו שיש איזה ביל איפה, ויש ביל מהשער של החצר עד הדלת של הבית. ובשביל הזה יש כמה חיות, תנצח אותם, תגיע לדלת, תשבור את הדלת, תיכנס. אם שברת את הדלת, תיכנס הבית שלך. כל מה שבפנים שלך זה המדרגה. להיכנס לכל מדרגה זה רק אחרי שבירת היצר והתאווה של אותה קומה. כלומר, הזמן שהנעימות, הערבות, השלווה, המתיקות, האיכות, זה כינוי למציאות שאדם נמצא בתוך המדרגה.
מה שאדם מחוץ למדרגה, זה ניסיונות שפוקדים אותו. לכן שפוקדים את האדם ניסיונות א', אף פעם לא להישבר, ב', לא להילחץ, ג', לא להיות, לא להתלהט, לא להתלהם, אלא להיות מתון ובשכל יבש, לפצח את זה. וכל תאווה רעה שתהיה, איזה שלא תהיה, א', לא לסמוך על עצמו, כי אתה נאמר אל תעמד בעצמך, ב', לישא תפילה להשין דבר שיעזור הדבר כבוד שמו לנצח, ג', מתוך הכנעה ושפלות, לחצות את הירדן מהר, בלי למשים לב, ובעזרת השם, ככה עולה ומתעלה. עכשיו, כל אחד שזכה לכבוש את יצרו, הוא לא רק הועיל לעצמו, הוא איתה את הקף של כל העולם לזכות. בוודאי שהוא יהיה לעצמו ולבניו ובני בניו. אבא, מופת הדור ביורם מיכאל, אבא שלא מרגיל, אמר לנו, היה דבר נפלא. תראו, מודדו לכם שהורים עומדים בניסיון, אף אחד בעולם לא יודע מה ניסיון. אדם היה בסוף העולם והתנסה בניסיון ועמד בו. רק השם יודע. המציאות שעמדת בניסיון בסוף העולם, אותו רגע אתה מוריש בלב, בנפש של כל הבנים שלך, והבנות שלך, הנכדים שלך, והנינים שלך, כוח לעמוד בניסיונות. אם מחר הבן שלך יתגלגל באיזה מקומות בעולם, והגיע איפה שהגיע, והתנסה בניסיונות, והוא לא ייפול, לא כי הוא גיבור, לא כי הוא חזק, כי אתה היית גיבור, כי אתה היית חזק. וזה למדנו מיוסף הצדיק. יוסף הצדיק, הולך לו, בא כורחו, שלא בטובתו, שלא מרצונו, בלי שום חשק, בלי שום רצון, רוצה מתגלגל להגיע למצרים. מצרים, ערוות הארץ, מקום נטונף, מקום תמם, מקום מלא עורלה. מה לא ולהם בכלל? מה לא ולהם? מה לא ולהם? מה לא ולהם? ועמד בניסיונות קשים מאוד. פתאום התפלה עליו אותה אישה משוקצת, אחר הדברים, ותישא אשת עליו, ותאמר, ותאמר, וכו', כמה הייתה משגעת אותו. הייתה מרקדת סביבו 24-7. גם שהיה בצוהר. הייתה באה, אומר, מדרש רבה לתוך בצוהר, משגעת אותו שם. לא הרפתה. לא הרפתה אפילו שנייה אחת. הוא לא נתן לה צ'אנס, אפילו רגע אחד. כמה כוח היה לו. ממש כאן. 13 שנים. שנה פלוס 12. הוא נתה כוח בזור וזור הזור עד עולם. ובכל 12 שבטים. של עם ישראל, שלא לחתום. אף אחד ממצרים לא חטא בעריות. לכאורה מצרים ברבת הארץ, איך אפשר שלחת הוא שמה? זה הדבר הכי קשה שהיה במצרים, זה העריות. ודווקא בדבר הכי קשה, אף אחד אפילו לא נפל. הוא כן, שיוסף הצדיק גדר עצמו מן העבירה, הוא סתם את הנתיב לכל אחינו בית ישראל. כל בניו ובני בניו בסוף כל הדורות, הוא שמר עליהם בו את הגלות. כלומר, שהורים מתגברים במשהו, אז לא רק שהם מתגברים, אלא הם מורישים כוח גדול וכוח חדש וכוח חזק לילדים שלהם. וכי הוא מלא כל העולמות בלבד, תתרגל לחשוב תמיד, אלא גם את תכליתך ותכלית כל ישראל שדיברנו לאל. בתנאי שיתנה הקדוש ברוך הוא עמנו, ויתם לי סגולה, מלאכת כהנים גוי קדוש. תחשוב פעם בפעם. עד שלא יהיה תכלית לזה בעיניך, כדבר יצא מן הכלל. כלומר, אדם יחשוב על מה השם טרח להביא אותנו לעולם. על מה בכלל? מה זה קל לעבור 9 חודשים של הריון? כל מיני סיטואציות, כל מיני תרחה שתורחם על אותו תינוק, עד שנולד, עד שיצא להעביר העולם, עד שגדל, ועד שנהיה גדול, ועד. אם לא לעשות שליחות מיוחדת. כאילו, דרשנו ממך דברים נוספים שאפשר גם בלעדיהם, אבל בעיניך תראה שבאופן אחר אי אפשר להיות ישראל. ובמידה שתתרגל למחשבותינו, תשתנה כל השקפתך על העולם. כאילו לקחת את המבט על החיים הרבה יותר ברצינות. הדברים הזניחים של החומר להבין שהם קלים ונפסדים. אז צריך להתאמץ, אבל צריך להשתגע בשבילם. למשל, דוגמה, אדם לא משתגע בשביל שיהיה לו איזו חולצה מסוג מסוים. ככה, שתהיה. לא מדקדק, אותו דבר נעליים. אם לא נעליים כאלו, בסדר, כאן נעליים, בסדר, מכובד, צנוע, עונה לדרישות, יאללה, מספיק, סתם, אותו דבר.
לא נתפס, אותו דבר גם פרנסה. חשוב שיהיה, אבל לא צריך להשתגע אחריה. זה לא העיקר בחיים. לא נולדנו בעולם בשביל להתפרנס. אם בשביל להתפרנס, לא היינו באים לכאן. היינו שרים למעלה, ועוסקים בתורה בכיסא הכבוד, ממשיכים לשמח את השכינה שם. באנו לכאן להרבות טובה בעולם. להיטיב עם העולם, להיטיב עם האדם, לגדל כבוד השם, לגדל כבוד השכינה הקדושה. וכך האדם, הוא קבל מבט קצת יותר כבד. אז גם שהוא צריך להתעסק עם הפרנסה שלו, כדבר זניח ולא כדבר מרכזי בחיים. רק בעיניך תראה באופן אחר, אי אפשר להיות ישראל. ובמידה שתתרגם מחשבותינו, תשתנה כל השקפתך לעולם. על עם ישראל ועליך, להיות אחרת. קדושה עליונה וישראל. לא יהיו אצלך בשני דברים שונים ורחוקים. רק דה ודה אחת היא. שתרבה להתרגל בזה, תעלה השקפתך הזו, אז מעצמך, גם בליבך תדאג, כשתרגיש בך איזה נדנות, גשם ושטות, תתמיד למקש ורני אללה לדרכך, הלך בעמיתך. שאף פעם החומר לא יהווה חציצה בינינו לבין השכינה הקדושה. ורני אללה לדרכך, הלך בעמיתך, תוליך אותי בדרך אמת, שלא יתבלבל אחרי התאוות של העולם הזה, שלא ישקע בהם. למה? אתם יודעים למה? כשעודפים על המידה, זה מהווה חציצה ומחיצה שמפריד בין האדם לשכינה. לכן הצדיקים מאוד פחדו מזה. שיהני, שיעבוד לך באמת, בירה ואהבה. וכל שתתמיד לבקש, תתמיד לעבוד. כלומר, אם אני מסכם את כל מה שלמדנו, עד כאן, כל שתתמיד לבקש, תתמיד לעבוד. בשום אופן, לא לעשות את העיקר תפל. והתפל העיקר. התפל יישאר תפל, והעיקר העיקר. לא לפספס את העיקר. מה העיקר? לעשות רצון להתברך. אין למה. נמנע שגם צריך להתקיים. אחת שבאה, לאולם, לחתונה, לכבד את החבר שלו, לחתן את הבן שלו, הוא התאמץ, עזב את הבית, נסע נסיעה שעה שלמה, כיבד את החבר שלו, ישב איתו שעה, שעתיים. אז יכול להיות שגם הגיש באולם איזה כספת. אני יכול לומר שהוא בא בשביל הכספת הזאת? יכול להיות שאחרי הסעודה של החתן וכלה, הגיש איזה גלידה. אני אגיד שהוא בא לעולם בשביל הגלידה? הוא נסע שעה שלמה, ועזב יום העבודה, ועזב משפחה בשביל החתיכת גלידה. זה שטות. זה שתי שקל, זה תיקח מהסופר עד הבית גלידה, מה? היית באולם, באת, אמרת שלום, היית עם החבר שלך, חיבדת את החבר שלך, שזה היה יותר חשוב. דרך אגב, גם הגישו לך, אז טעמת, לקחת משהו. אני יכול להגיד לגלידה, בשביל הגלידה הזאת באתי. אותו דבר. אם שוקים בחומר, זה מסוכן. אז צריך לדאוג לגוף, מה נעשה? אנחנו בני אדם. התחתנו עם חופה וקידוש מקדת משה וישראל, חתמנו על הכתובה, באזון, בפרנס, בחלקל, בסובר, בחסה. התחייבנו על 10 דברים. על 3 דברים התחייבנו בכתובה מדאורייתא, ועל 7 דברים מדרבנן. אבל אני יכול להגיד ש... אז אדם לא יכול להתעלם מזה. אבל אפילו אחי, יעקב אבין אמר, מתי עסק גם אנחנו לביתי? אדם מדאג לנשמה שלו, מדאג לתכלית שלו. מחר יצטרך לעמוד מול השם יתברך, ישאל אותו שאלות, איך עונה לו תשובות? איך עונה לו תשובות? תראה כמה חלקים בתורה יש. אמר לו מדרש משלי פרשה י', בני, ארוך לפני מקרא שקראית, משנה ששנית, הנה ככה, הנה ככה, תחיל לראות שכה סוגיות. וזה שאלות גדולות. לכן טוב לעשות העיקר, העיקר. באנו לעולם הזה לעשות רצונו יתברך, לגדל כבוד השם בעולם, להרבות זכויות בעולם. בלתי נמנע, שזה על ידי צדקה וחסד, וחובה שגם בלתי נמנע שנפרנס המשפחה, שנדאג לצרכים של הילדים היקרים שנתן לנו השם, לנכדים היקרים האלו, לגדל אותם נכון, חנך אותם על דרך תורה, על ברכי תורה ויראת שמיים. צריך גם להתעסק עם ענייני החומר, אבל לא בשביל זה נגיד שבאנו לעולם בשביל החומר. באנו לעולם בשביל הצורה, בשביל הדבקות בהשם. אלא מה? שצריך גם לפעמים לענייני החומר. אבל גם החומר הזה שיהיה לשם שמיים. זה נקרא חולין לטהרת הקודש. האכילה למה אוכלים? לא כיתאים, אלא שיהיה גופנו בריא וחזק
עבודת ההתברך. למה ישנים? שהמוח שלנו יהיה צלול מיושב לעבודת ההתברך. למה אדם מתקלח? שהגוף שלו נקי לעבודת השם יתברך. זה לשון מרן שולחן ערוך חיים ראש למד א', כל מה שיהנה בעולם הזה לא יכוון על עד גופו, ואם חייבן למה, למה? כדי שגופו בריא וחזק לעבודתו יתברך. עושה אלה לא ימות לעולם. מי שעושה ככה, קדוש ברוך הוא משרה שכינתו עליו תמיד. סכן השם גבלה וישוע, חן חסד ברכה מיוחם לרבה, אמן, כי נרצו. תברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא יברכו בעל לברכת הפצת המעיינות, זכו לשפע, קדושה ושמחה, תורה וברכה, בשיאותכם וחודשי חסד, וכן ירצו ולומר, אמן.